תודה רבה, אדוני היושב-ראש. אני קודם כל רוצה להודות לחבר הכנסת איציק שמולי על היוזמה. אני גם קראתי בזעזוע את התחקיר שפורסם ביום שישי בעיתון ידיעות אחרונות, וחבר הכנסת שמולי תיאר את עיקרי התחקיר, אז אני לא אחזור עליהם כדי לנסות להתקדם לקראת פתרונות, אבל רק נזכיר, התחקיר העלה 900 כלבים שפשוט נרצחו, הלא עוול בכפם אגב, וכלבים בריאים. כלבים שאין, הם לא מסכנים, באמת תמיד הסיבה להימנע, להמית את הכלבים זה סכנת הכלבת, אבל הכלבים האלה כוללים הרבה מאוד, החלק הארי שלהם זה כלבים בריאים לחלוטין, חמודים, שיכולים למצוא בית חם או אפילו לחיות את חייהם בטבע בר, כמו שקורה להרבה מאוד כלבים במדינת ישראל. אני רוצה לציין שהתחקיר הזה דיבר רק על, או לא רק, על 900 כלבים, אבל לפי נתוני משרד החקלאות, מומתים בשנה בין 4,000 ל-7,000 כלבים, נתוני משרד החקלאות. כאשר הנתונים של עמותות הסיוע ועמותות זכויות בעלי חיים מדברות על מספרים גבוהים יותר. אז בוא נגיד, אלפי כלבים, מינימום אלפי כלבים בשנה, מומתים, נרצחים, נהרגים, רק בגלל... בסוף אנחנו לא נקבל את מקומנו גם להביא את זה. הבנתי, הבנתי. לא צריך פה לנעור עכשיו. רק בגלל שהם היו במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. התחקיר העלה שגם כלבי בית לפעמים נקלעים למקום הזה ופשוט מוצאים את עצמם מתים, ואני באמת רוצה להתקדם אל עבר פתרונות. אדוני שר החקלאות, אני הגשתי הצעת חוק לאיסור המתת כלבים בריאים. הרי אין שום היגיון שבעולם יש לנו בעלי חיים שמומתים, נרצחים, מוצאים את עצמם מתים, רק בגלל שאין לנו פתרונות עבורם. ואני חייבת לציין שהגישה של המשרד שלך מאז שנכנסת לתפקידך היא גישה מאוד חיובית, מאוד אוהדת, גם בעיני הארגונים וגם בעינינו חברי הכנסת שפעילים בנושא. אני חייבת גם לציין בהקשר הזה את יועצך המוכשר אריק בן שמעון, שמסיים בימים אלה את תפקידו ובאמת מסייע לנו הרבה מאוד. ו... אחרי שהבדתי אותו מעבר למידה, ובאמת בסיוע גורמים... נעשה דיון על זכויותיו אולי, של מר בן שמעון. בסיוע גורמים במשרד, אנחנו בדקנו ביחד את הערכה התקציבית של הצעת חוק הזו, והבנו שהלב רוצה. הרי אין היגיון להרוג כלבים בריאים, זה ברור, וזה גם אפילו ברור שלא ייתכן שמגבלה תקציבית תגרום בסופו של דבר למוות מיותר. אבל המגבלה התקציבית שרירה וקיימת, והיא מגבילה את כולנו בהרבה מאוד דברים. ולכן יש פתרון ביניים שמוצע, ואני רוצה כאן לסיום לקרוא לך לאמץ אותו. הוא מתבצע היום באופן חוץ-פרלמנטרי, חוץ-ממשלתי, על ידי עמותות בכל העולם וגם בישראל, ואני מדברת על מבצעי עקר, חסן והחזר. הרי בעיית הכלבים המשוטטים והכלבים שבסופו של דבר מגיעים למוות היא בגלל שבאמת יש אוכלוסייה רבה מאוד שגם הולכת ומתרבה של כלבים כאלה. עמותת תנו לחיות לחיות מבצעת היום, אמנם במספרים קטנים, כי מדובר בעמותה חוץ ממשלתית, מבצע של לכידת הכלבים, עשו אותה כפיילוט, לכידת הכלבים, הבאתם אל העמותה באמצעות לוכדים מקצועיים ובאמצעות וטרינרים ואנשי מקצוע לעקר ולחסן אותם ולהחזיר אותם חזרה למקום השיטוט, ככה שהאוכלוסייה תלך ותצטמצם. עוד לפני הדאגה שלנו לכלביות ולמבצעי אימוץ ולדברים הרבה יותר רחבים, זה דבר מיידי שהמשרד יכול לקחת על עצמו. הערכה התקציבית שעמותות הסיוע מדברות עליהם, מדברות על 1,000 שקל לכלב בלבד. עלות לכידה מקצועית, חיסון, עיקור והחזרה לשטח. במיליון שקלים, שזה לא יודעת כמה, תעשו את החישוב, פרומיל קטן מתקציב המדינה, אולי אפילו פרומיל קטן מתקציב משרד החקלאות, אפשר להציל 100,000 כלבים האלה בשנה ולהעניק להם חיים טובים ללא מוות, לעשות דבר טוב בסיוע הממשלה, ונדמה לי שאין דבר טוב מזה שהממשלה יכולה לעשות לפתרון הבעיה הזו. תודה. תודה רבה לך.